Padre, ni Hijo ni Espíritu Santo. אליהו הנביא מלאך הפנים זכור לטוב שיתגלה במהרה בימינו אמן. הרב שרון חוסני מכובד מהכיסא. שאנו ומצאתה וציוונו להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. אמן. אשר שהכנסתו לברית, כך תכניסו לתורה ולמצוות ולחופה ולמעשים טובים. אמן. יספולי חסידי, קורת בריתי, על עזבה, מפרוע פרעות בישראל, בהתנדבם ברכו אדוני גם את ודם בריתך שילחתי אסירייך מבור אין מים בו תהייך לעוזרני כי פיקודך בחרתי משום מראי ורבותיי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על המילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אדוני אדוני Yeah.
Sabri Maranat, Baruch Ata Adonai, Elohim Melech HaOlam, Borei Peri HaGefen. Baruch Ata Adonai, Elohim Melech HaOlam, Borei Mineh Besamim. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידש ידים מבטם וחוק ושלא שם, בצהר צהר חתם בעוד ולי קודש, על כן, בשכר סו, אל חי חלקנו, צורנו וציבה זה להציל ידידו שלם בקודש שלנו משחת, למען בליטו אשר שם בבשרנו, ברוך אתה אדוני, שורת הברי. אלוהינו לאותנו, קיים את הילד הזה, לאביו ולאמו, ויקרא שמו בישראל. גבריאל שלמה. שלמה. ישמח האיש ויוסף חלציו, ותגיד לאישה ופרי בטנה, כאמור. ישמח אביך ואמך, ותגיד לידיך ונאמר, ויעבור עלי וירא מבוסך ה' ודמייך, ואומר לך ודמייך חיי. ואומר לך ודמייך חיי. ודמייך חיי, ונאמר. זכר לעולם בליטו, דבר ציווה לאלף דור, אשר קראת העולם, ותשועתו ליצחק, ויעמידה ליעקב לחוק, לישראל בליט העולם. הודו לאדוני כי טוב. כי לעולם כתוב. גבריאל שלמה, זה הקטן. השם יגדלהו, כשם שנראה לבליט, כך יגדל התורה, למזבוד, לחופה, למעשים טובים. ויקיים פה מקרא שכתוב, וישימך אלוהים כפרם וכמנשה, וכן יהיה צור. Amén. Amén. Amén.